013 Night Vision. חברים וחברות, ladies and gentlemen, boys and girls, אני אייסניק, איתי שמר. אנחנו נמצאים בסיבוב 4 של הלוזרס ברקט. יש לנו את זנוביס ואת קורמורן שמחכים בווינרס פיינל, אבל מי שינסו כרגע לנסות להגיע בכוחות הם האחרונים בלוזרס ברקט, אדון מינוס מקלן eSr בתור הפרוטוס הכחול אל קונטרול אל דפיט הזרג האדום, ותקשיב, זה צריך להיות משחק. כן, בהחלט, בהחלט נראה כמו אחד המשחקים המבטיחים ביותר של הלוזרס ברקט, וזה לא מפתיע כי שניהם עשו את כל הדרך חלקם המשיך בווינרס ברקט, חלקם כבר נפל בשלב מאוד מאוד מוקדם ללוזרס ברקט, אבל זה פחות או יותר מסמל את העובדה שיש לנו המון המון שחקנים טובים בטורניר. אתה יודע, אתה מסתכל על המשחק הזה שהוא בלוזרס ברקט ואתה אומר לעצמך, בונה, מה הולך בווינרס ברקט, כן? אני מאוד אשמח לראות, תראה, אדומינוס עוד פעם מתחיל עם גייטווי על הרמפה, סגנון האולד סקול שדיברנו עליו מקודם, לא הולך על פורג' פס אקספנד, שמע, בכלל אנטיגה שיפיארד זו מפה שמאוד מאוד קשה וטריקי כזה לעשות עליה את הפורג' פס אקספנד. פה הרמפה היא פשוט ענקית, אנחנו ראינו אנשים שמנסים לעשות את הפורג' פס אקספנד פה יותר קרוב למיקום של הנקסוס עצמו, וזה עובד, אבל מצד שני אתה נותן לזרק שליטה על הרמפה. כל הקטע בפורג' פס אקספנד לפי דעתי זה שאתה מאבטח לך את כל האזור, אתה מונע מהזרג, אתה יודע, השליטה ואת המרחבים שהוא כל כך אוהב, ואם אתה לא מצליח לעשות את זה אז אין שום סיבה שתלך על פורג' פס אקספנד אלא תלך על משהו יותר סטנדרטי, ואנחנו נראה אותו מוריד פה את הסייברנטיק סקור במיקום כזה שבעזרת זלות אחד יהיה לו פה מספיק לעשות את הצ'ו כזה והוא יהיה בסדר גמור והוא יהיה בטוח. אנחנו כנראה נראה עוד זלות ואז הוא פשוט ילך לוואן גייט אקספנד. קשה לי להאמין שהוא ילך ל-3 gate expand, משהו שהוא כבר לא מקובל בעליל. מצד שני, פול מאוד מאוד מוקדם מקונטרול על דפיט, 6 לינקים בדרך, בהחלט סגנון משחק ייחודי משלו. אנחנו רואים הרבה שחקנים מעדיפים להוציא רק 4, לחסוך את ה-4 הזה, להוציא עוד עובד, להוציא עוד פה, להוציא עוד שמה, אתה יודע, כל דבר שאתה, שתי לינקים זה עובד אחד, וכל אחד יש את החישובים שלו כמובן. ובאופן ממש ממש מפתיע, לוקח פה אקסטרקטור, משהו שלא ציפיתי לראות. אקסטרקטור יחסית מאוד מאוד מוקדם, זה נראה לי ומריח לי כמו איזה רוץ' טיימינג פוש. אני אגיד לך למה הוא לקח את האקסטרקטור הזה. בעצם זרג מרגיש מאוד בטוח כשהוא נלחם נגד פורג' פאסט אקספנד, אבל ברגע שאין פורג' פאסט אקספנד, אז הוא אומר, וואו, אולי אני צריך עכשיו ספידלינקס, אולי אני רוצה רואוצ'ז, אני רוצה להגן מזה, יש עכשיו שתי זילוטים בחוץ, יצליח עכשיו להשיג סיראונד על זילוט אחד? לא, מייקרו מעולה של אדון מינוס, האם הוא מצליח להוריד זילוט אחד? נראה ככה, כן, והוא הולך עכשיו להיכנס למיין, האם הוא נכנס למיין? לא, הוא בוחר לא להיכנס למיין, מפסיד 4 לינקים באנגייג'מנט הזה, פחות או יותר טרייד שווה לשני השחקנים, 100 מינרלים מול 100 מינרלים, עכשיו אדון מינוס הולך לנסות להבטיח לעצמו את הרמפה, כמו שדיברת על זה לפני, שים לב לסטוקר הזה שיוצא, מה זה בדקה ה-90, בדיוק בזמן, אדון מינוס עושה פה, אוגר הרבה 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 מאוד מינרלים, שעכשיו הוא צריך להשתמש בהם כדי להתחיל לחסום את הרמפה, כמו שאמרת, הרמפה פה ענקית. אם יצא לך לשחק במפה החדשה, קונדמד ריץ', אני חושב שהמפה דומה מהבחינה הזאת לרמפה הזאת, אולי אפילו יותר גדולה, מרגיש לעשות פה וול אוף זה פשוט סיוט בשביל כל שחקן פרוטוס. אני אישית מעדיף לעשות את הפורג' פסט אקספנד, את הגרסה שיותר קרובה לרמפה המרכזית. יש לה יתרונות, יש לה חסרונות, כמו שאמרת, אין לך ויז'ן על הרמפה. בעצם זה החוזק, שזרג לא רוצים לעלות על הרמפה כדי שלא יהיה פורסטיד ודברים כאלה. אבל עכשיו אנחנו רואים פה זילוט וסטוקר. מייקרו מדהים. הולכים? מה, מייקרו באמת מדהים של קונטרול על דפיט, אולי יאבד את הקווין הזאת, גם מתי לא מאבד עכשיו, הוא כן מאבד אותה, אבל מאבד סטוקר תמורתה. אני דווקא רציתי להתמקד במשהו אחר, אתה ראית פה את קונטרול על דפיט הולך למשהו שנראה כמו רוץ' אולין, ואז הוא, אתה יודע, הוא שולח את הלינגים הראשונים, הוא רואה שיש גייטווי וסייברנטיק סקור, ואז הוא אומר, רגע, לא, אני בונה את המלכה השנייה, אני מתחיל לעשות דרונינג אפ, קצת מאוחר אמנם, אבל תשמע, גם האקספנשן של הדומינוס
אתה רואה, אני קורא לו אדומינוס, אדון מינוס. כן, אני לא נכנס שאני מדבר בשם שלו כל הזמן, אבל גם הנקסוס של אדון מינוס היה מאוד מאוד מאוחר, ככה שהטק סוויץ' הזה, השינוי בהחלטות הזה של קונטרול על דפיט היה בסדר, בסדר גמור, והוא מקבל את זה בעניין של שניות ספורות. הוא אומר, רגע, אין לי פה את הפורג', אין לי פה את הזה, יש לי פה יחידות מאוד מאוד מוקדמות, יכול להיות שרוץ' וולין לא יעבוד, ולכן אני משנה את התוכנית שלי, ואפילו לוקח את השלישית עכשיו, ואתה יודע, מנסה לעשות טרנזישן למה שנראה כמו משחק די רגיל. כן, נראה ככה, הוא הייתי אומר משחק מאוד רגיל, חוץ מהוורפריזם הזאת. וורפריזם, מי אדון מינוס, יהיה מעניין לראות מה הוא הולך לעשות עם הוורפריזם הזאת. לפי דעתי יהיה לנו פה סנטרי דרופ, אבל אנחנו נראה את זה עוד שנייה. אם יש לנו פה סנטרי דרופ? לא, את הדרופ. יכול להיות מעניין, אבל לא, אז ראינו את אדון מינוס עושה את זה, גם במשחק, אני לא זוכר נגד מי, אבל הוא כבר עשה את זה פעם אחת, זה פשוט קונה לו עוד טיפה של זמן, עוד דרך לשים טיפה אגרסיביות על היריב שלו, להכריח את היחידות שלו לחזור אחורה, לטפל ב, אתה יודע, בשתי סטוקרים ובשתי זלוטים האלה, קונה לעצמו עוד כמה שניות כדי להשיג את הטק שהוא רוצה, כדי להוציא את הדברים שהוא רוצה. אם אני לא טועה, פעם שעבר ראינו שהוא עושה מזה, הוא עושה תרסה טרנזישן לאימורטל אול אין, זה לא עבד, ואז עשה טרנזישן לקולוסס, הוציא, ובסוף זה כן עבד איכשהו. די מזכיר את מה שהוא עושה פעם שעברה. כן, ולצערו של קונטרול על דפיט, הוא בעצם שלח את כל הלינגים שלו למרכז המפה, נאלץ להחזיר אותם, הולך להפסיד מלכה אחת, הולך להתחיל להפסיד פה עובדים. כמה עובדים נהרגו עכשיו? לא הרבה, סך הכל 2 מתחילת המשחק, ושים לב לזה, מכניס אותם לוורפריזם, לא הולך לאבד אף יחידה, בקושי השילד ירד ליחידה אחת, הולך לשלוח אותם לבסיס השלישי, הולך לזהות בוודאות שיש בסיס שלישי. בינתיים יש לנו עוד 3 גייטס לטוטל אוף 6, יש לנו כבר 2 מורטלים בחוץ. לפי דעתי, מה שנראה פה, נראה פה את הכביכול 2 בייס אולין בווריאציה מאוד מאוד מעניינת מאדון מינוס, ומאחורי זה, שים לב, יש לנו פה ספייר. אז יכול להיות שאדון מינוס עושה את מה שראינו במשחקים הקודמים מקורמורנט, אם אני לא טועה, שעשה עם המיוטליסקס פליי שלו. כן, קונטרול על דפיט יעשה את זה. בהחלט משהו שנראה שעובד מול פרוטסים שולחים בשביל זה, אבל אתה יודע מה, הפעם זה נראה לי שזה מגיע די מוקדם, אדון מינוס הולך עם זה כאן ועכשיו, הוא לא מחכה, נראה לי שראינו אותו מחכה לאימורטל על השלישי או הרביעי, אני לא זוכר מה, עכשיו עם 2 הוא פשוט הולך קדימה, הספייר עדיין לא נגמר, וזה טיימינג ממש ממש טוב בשביל אדון מינוס לתקוף. הוא מנסה למצוא את הזווית הנכונה, יש לו פה מספיק פורספילדים, 3 סנטריז מלאים באנרגיה, וזה בדיוק מה שהוא יעשה, הלינגים האלה לא הולכים להיות אפקטיביים, ועוד פורספילד אחד, וואי, הוא אפילו לא צריך לשים אותו, תופס פה את כל העובדים, צריך לשים עוד כמה טובים, והוא נכלה עוד, עכשיו אתה רואה גם מייקרו טוב עם הוורפריזם הזה, השלישית ייפול, אני לא רואה שום דרך בשביל, בשביל קונטרול הדפיט להגן על השלישית, למעשה הוא כרגע בונה 10 מיוטה, וננסה בעזרתם או ללכת לאיזה סוג של בייס טרייד כמו שזה נראה כרגע, או לנסות להילחם בזה. אני לא בטוח שאתה אמור להילחם בזה, בייס טרייד נראה כמו האופציה הכי טובה בקונטרול על דפיט כרגע, פשוט הקטע שפעם שעברה הוא כן הצליח להוציא כמה דרונים, קורמורנט, ראינו שהוא הצליח להוציא כמה דרונים ולבנות בסיס במקום אחר, ועכשיו זה לא נראה שעובד. קונטרול על דפיט מבין את זה, חוזר עם כל הלינגים, חוזר, מוציא את כל הדרונים, המיוטה מגיעות מאוחר מאוד לקרב, אתה יכול לקרוא לזה, ולמעשה לא יהיו אפקטיביות בכלל. כמו שזה נראה כרגע, אדון מינוס מצליח לנקות את כל הצבא של קונטרול על דפיט, ועכשיו הוא מנסה להוציא כל מה שהוא יכול, עוד לינגים, קאנקרולרים ועוד מיוטה, ואני לא יודע, קשה לי להאמין שזה הולך לעבוד, ומה, עם מה הוא עוקב אחרי זה, עם שתי סטארגייטים, זה מאוד מאוד מוזר, אני לא בטוח שאין לו את הכלכלה לתמוך בזה. אני אפילו בטוח שאין לו את הכלכלה לתמוך בזה. אני ציפיתי ממנו להביא פרוב, להמשיך לייצר סטוקרים, להביא אותם להתקפה. היה לו פה איזשהו טיימינג לעשות הרבה נזק עם הזילוטים והאימורטלים. משום מה הוא אומר, סבבה, אני אגן על הזילוטים והאימורטלים שלי, אבל מאיזה סיבה יש מיוטליסקים בחוץ? למה אתה רוצה להגן על זלוטים ואימורטלים? הם לא רלוונטיים, עדיף שתכניס אותם פנימה, תעשה נזק, אימורטלים יכולים להוריד הרבה מאוד key structures בזמן הזה. עכשיו המיוטליסקים נכנסים למיין, יתחילו להוריד עובדים, יראו את הדאבל סטארגט הזה, יש לנו וורפין שעוד מספיק סטוקרים. אנחנו צריכים לראות התחלה של פיניקס פרודקשן, אנחנו לא רואים את זה פה, ותראה, בנאצ'ורל, אין לו יחידות להגן. זה מה שקורה ש...
שאתה מתמודד מול מיוטליסקים בשלב כל כך מאוחר, אין לנו פה עדיין גם טווילט קאונסל. עכשיו אבל המיוטליסקים נכנסים לפינה מאוד מאוד לא טובה מבחינתם, וכל מה שנשאר פה זה סך הכל 5 מיוטליסקים. כן, מאבד חלק מאוד מאוד גדול, אבל מצד שני גם עושה הרבה נזק, מוריד 13 עובדים שם, אתה צריך לזכור שאדונמינוס עדיין על שתי בסיסים בלבד, כאשר, אתה יודע, קונטרול הדפיט עכשיו לוקח את השלישי שלו, 80%, 90% גמור, ברגע שהוא יעלה, אתה מסתכל על ה-Units Counting, אתה רואה 62 עובדים, זה אומר שיש לו מספיק עובדים גם להעביר לשם, ולמעשה זה מה שהוא עושה כרגע, ואתה רואה שהבסיס הזה יתחיל לפעול במלוא עוצמתו. אני מנסה לראות, אני דווקא אוהב לראות את הטרנזישן הזה, אני רואה את האינפסטיישן פיט, אני רואה את הרוץ' וורן ועוד קצת שדרוגים, רק מה שגורם לי לחשוב שאתה יודע, קונטרול על דפיט הולך להיות מוכן לטק סוויץ' הזה מאדון מינוס, אמנם אדון מינוס כרגע מוביל בסופליי, האמת שזה נראה די טוב בשבילו כרגע, 113 סופליי יתפוס את המיוטליסק האלה, וכנראה הולך להיות אגרסיבי עוד פעם, מצליח לייצר לעצמו עוד פעם צבא, למעשה מכלום, וזה נראה מאוד מאוד טוב מבחינתו, בגלל שכל המיוטות האלה נתפסו ונהרגו, עכשיו לקונטרול על דפיט הולך להיות מאוד מאוד קשה להגן נגד זה. לא, להיות קשה זה בלשון המעטה עד כמעט בלתי אפשרי. הוא ינסה לעשות כמה שיותר נזק, עכשיו הוא מנסה להוציא רוצ'ז, אבל אתה יודע מה? רוצ'ז מול שני אימורטלים, כשיש לך זלוטים כמיטשילד וסטוקרים מאחורה, לא הולך להיות משהו צריך. יש לנו גם פיניקסים פה שפשוט מתחילים להוריד אוברלורדים במפה, ואדון מינוס נראה מאוד מאוד חזק בפוש הזה, עושה פורספילדים עכשיו, סוגר פה על כל הלינקים האלה, בעצם עכשיו דווקא הזלוטים הם אלה שחסומים, אנחנו רואים את הפיניקסים מרימים את הרוצ'ז, מעולה מבחינתו של אדון מינוס, עוד פיניקסים מצטרפים לקרב, מרימים עוד רוצ'ז, האימורטלים מאחורה עושים כל כך הרבה נזק, יש אחד עם 20, אחד עם 18, כל כך הרבה נזק האימורטלים האלה עושים, יש פה איזה מיוטה שלא יודע מה היא עושה שם, טעות בזיהוי נקרא לזה ככה, כל כך הרבה דמג'. יש שתי אימורטלים שביחד הורגים מעל 46-47 יחידות, זה לא משנה אפילו מה היחידות האלה, 47 יחידות זה שירות. טירוף, הם מתכוונים בגדול לאדון מינוס, מוציא להם את המקסימום, ממש את המקסימום, שם אותם מאחורה עם הריינג' הזה של עם הריינג' של 6 כמובן, נהיים מאוד מאוד אפקטיביים. הדבר היחידי שהייתי רוצה לראות פה זה וורפין, וזה קורה בתכלס בבסיס השלישי, אם היה וורפין זה היה מצטרף בתור תגבורת ליחידות, אדון מינוס היה יכול אפילו לסיים את המשחק כאן ועכשיו, זה לא בדיוק קורה, נשאר קצת פסיבי, לוקח פה את השלישי שלו, לא רוצה להתחייב למשהו יותר מדי גדול, הוא יודע שהנזק נעשה, הוא הוריד את הבסיס הזה, את השלישי הזה של קונטרול על דפיט, הוריד אותו פעמיים, ואתה יודע מה, קונטרול על דפיט לבד מבין שזה הולך להיות...